פלוס בר רפאלי כבר על השער של הספורט אילוסטרייטד, זה ספר בגדי הים הגדול, ובר נותנת לכם להציץ פנימה, ויש עוד בשורה, כי השער שכל דוגמנית בעולם רוצה בדרך לבר. בפינת הגאונות, פריס הילטון מתחייבת, ילדה תוך שנתיים, ויש גם שם, לא רומא, לא ניו יורק, אלא... תראו איפה מצאנו את ליאון עושה צחוק מעבודה. זה לך, עושים עליה. ואז נספר לכם איפה הפתיע אברהם את סופית. אברהם מגיע, בדיוק כשאנחנו מדברות. ומה השתחרר החוצה בפליטת הפה של יעל בר זוהר. אני לא יודעת על מה דיברת בכלל, אין לי מושג מה שאלת אותי ומה עניתי, זה היין. השמפניה. ומה עם פליטת הפה של קיציס בחופשת המלחמה של ארץ נהדרת? ועוד אבק כוכבים, אימי ויינהאוס מציגה חבר חדש, בת כמה החברה החדשה של יו הפנר בין ה-82, ומדונה פותחת. עכשיו בטח שמתם לב, אמש, ארץ נהדרת לא שודרה, מה שפינה כנראה לאייל קיציס כמה שעות טובות. תראו איפה תפסנו אותו. אייל קיציס החליט לתרום מהזמן הפנוי והעביר תמורת כמה מזומנים הרצאה לילדים. יחד הם צפו במערכונים מארץ נהדרת וקיבלו הסבר על הנעשה מאחורי הקלעים. פעם היו חקיינים מאוד טובים, מוטי גלעדי, טובי הצפיר, כולם היו חקיינים מצוינים שהיו עושים חיקויים מאוד מאוד מדויקים. היום אנחנו חושבים על דבר אחד, קודם כל דבר אחד שנורא בולט בדמות הזאת. למשל אצל דן מנו אמרנו התחמנות, נכון? זה הדבר הכי בולט אצלו. קיציס לא ממש רגיל להרצאות ובטח לא לילדים, אז בין לבין נפלטו לו כמה מילים שפחות מתאימות לקהל הזה. אז זה פשוט, אתה רוצה להגיד איזה זונות, סליחה, איזה לא נחמדים, כל מי שקשור לפסטיגל, כי הוא מנצל את השבועיים האלה והורג אותנו בכסף. הייתה לך איזה פליטה קטנה לילדים? זונות, לא, אני חושב שילדים צריכים לדעת מה זה זונות. האמת זונה זה לא דבר רע שאני חושב, זה דבר נורא טוב. יש אנשים שזה נורא טוב בשבילם, הם לבד בתקופה מסוימת, אז כמה שקלים והם מרגישים לרגע חום ואהבה. ואם כבר אהבה, אז טלי מורנו, קחי פסק זמן קצר מהחדשות ושימי לב למסר הבא. וזה עושה לך אולי חשק לילדים משלך? לי יש חשק לילדים משלי, אני לא צריך שיעשו לי חשק. אז מה, זה תלוי בטלי בעצם? לא, תלוי בשנינו, יהיה בסדר, אל תדאגי, אני רואה שזה חשוב לך. ואם אתם מחפשים סיבה טובה לצחוק מורנו,